אחר כך מנחה ערבית, תלמד שיעור בערב, הנה שש מצוות עשה, זה הסיפור, לגבר, לאישה פחות, שש מצוות עשה, תפילין, תלית, תפילה, קריאת שמע, לימוד תורה וברכת המזון, אתה אוכל, תודה למי שנתן לך לאכול, זה הכל. יגיע יום שבת, יום שבת תנוח, תנוח, אל תרוץ, אל תעבוד, אל תשתולל בכבישים, תנוח. תקנה לך קצת פיסטוק חלבי, גרעינים, בוטנים, שב יפה עם המשפחה, תשירו. אתה לא יודע לשיר, הם ישירו, תשמע איך הם שרים. תקראו קצת דברי תורה, תנוחו, תטיילו, בלי מכונים. מותר לעשות דיאטה גם. וזהו, קשה. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע, אם תאכל שלוש סעודות בשבת, כל השבוע אם לא תאכל אני לא מחייב אותך, בשבת אני מחייב אותך. שלוש סעודות שתהנה, תהנה, תקנה כל טוב, תהנה בשבת. על כל סעודה שתאכל יותר, אתן לך שכר יותר. גם תקבל גן עדן על השבת. גן עדן אני אתן לך. שכל השומר שבת כהלכתה, מוחלים לו על 70 שנה של עוונות. מה זה גודל השבת שהקדוש ברוך הוא נתן? למה? כי מי ששומר שבת מודה שהעולם נברא על ידי בורא עולם שברא אותו בשישה ימים ובשביעי שבת. ברגע ששואלים אותי למה אתה לא נוסע בשבת? למה אתה לא מעשן בשבת? למה? אני אומר, כיוון שהקדוש ברוך הוא שבת מכל מלאכה, והמלאכות האלה הן אסורות, לכן אני שובת. בזה אני מעיד שהעולם נברא בשישה ימים ובשביעי שבת. אדם שלא שובת בשבת, הוא כופר בבריאה על ידי בורא שברא בשישה ימים ובשביעי שבת. לכן זה חמור ביותר. לכן חילול שבת חמור ביותר. למה אנחנו עומדים ואומרים, יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוקים ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי. למה אנחנו אומרים את כל זה? משום שאנחנו מעידים עדות, זו עדות, אומרים את זה בעמידה ומעידים שהבריאה נעשתה בשישה ימים ובשביעי שבת.